ערב טוב לכולם, מחר שבת, ברוך השם, נדבר קצת בעניינים של מוסר כרגיל. אתם יודעים, יש נקודה שהיא מאוד נפוצה אצל האנשים. אדם רואה על, רואה על עצמו, מים זה טוב, אדם רואה על עצמו, האדם רואה על עצמו שכמעט כל יום הוא נכשל באיסורים של תאוות החומר, התאוות הבהמיות של האדם גורמות לו להיכשל באכילה אסורה, בראייה אסורה, בנשים, בגזל, בכל מיני דברים. דברים שמביאים לו כביכול הנאות הגוף. למה אנשים רצים אחרי התאוות האלה? כי זה מביא להם איזו הנאה רגעית, כן? אוכל איזה משהו טעים, רק מה לא כשר. הוא נהנה 10 דקות, 20 דקות. זהו, התאווה נגמרה, הסביע את תאוותו, נרשם לו בשמיים עבירה חמורה, והוא ממשיך ככה עם החיים. כל עוד אדם הוא חילוני ואין לו דין ואין לו דיין והוא לא מאמין בכלום ועושה מה שבא לו, אז כמובן שאין לו איסורי מצפון. ואפילו לפעמים כבר מזמן הספיק לשכוח שחלק מהדברים האלה שהוא עושה הם בכלל לא עבירה בכלל. הוא לא, אפילו לא מבין שזה עבירה, כן? שכח כבר, הספיק לשכוח. אפילו אם היה בילדותו באיזו ישיבה או משהו, הוא כבר הספיק לשכוח. אבל אלה שמתחילים להתקרב, דהיינו, התחילו לשמוע קצת שיעורים, הוכחות, מוסר, ככל שהם שומעים יותר, מתחיל אצלם תהליך של התפתחות של איסורי מצפון. מתחיל להיות להם איסורי מצפון. עכשיו, יש שני סוגי אנשים. יש אנשים שברגע שמתחילים להם האיסורי מצפון, כואב להם, הם סובלים. אז מה הם עושים? יש שני סוגי אנשים סובלים. יש אדם סובל, איך שמתחיל לסבול, מיד הוא בורח. רואים את זה בצבא, רואים את זה באוניברסיטה, רואים את זה בכל דבר, בעסק, בעבודה. רק קצת העניינים מתחילים קשה ללכת, חם לו, אני יודע, המכונית לא נוחה, או שצריך אוטובוסים, אני יודע מה, וקצת הבוס קצת מבזה אותו. יש קצת קשיים, מיד מה עושה? בורח לאבא ולאמא. בורח, ילד מפונק. בורח מהסבל הזה של החיים. ויש כאלה, אין כזה דבר, אין ברירה, אלה החיים. זו האמת, אני חייב לעבוד, אני חייב להתפרנס, אני חייב להתמודד עם הקשיים. שני סוגי אנשים, ככה, זה מתנהג עם הסבל בצורה כזאת, זה מתנהג עם הסבל בצורה אחרת. ויש את אלה שמתחילים להתקרב לדעת, כמו שהתחלתי להסביר, שאלו, המסכנים האלו, הם מתחילים עכשיו להרגיש איסורי מצפון, כיוון שזה יותר מדי כואב להם, קשה להם לחיות עם הסבל, המועקה הזאת בלב, הרגע חטאתי, הוא חיים גויה, הוא עכשיו אכל במסעדה לא כשרה, הוא כרגע גנב עכשיו. אז כמה שהוא עושה את הדברים האלה, הוא שמע אתמול בלילה בדרשה, או לפני 10 דקות בדיסק, הוא שמע כמה הוא מתואב בעיני השם, וכמה הדברים האלה חמורים. אז אחרי שהוא עושה את העבירה, יש לו כאבים. אז מה הוא אומר? אומר, איבדתי את התענוג של החיים. איבדתי את החשק לחיות. כל העבירה שאני עושה, אני סובל. ואם אני לא עושה את העבירה, אני גם סובל. אז כל החיים שלי נהיו הר של סבל. אז מה הוא עושה? בורח מהדעת. בורח מהדעת. עכשיו עוד פעם מחלקים את המצב לשניים, כן? יש שני סוגי סובלים. ויש בצורת החוזרים בתשובה שני סוגי אנשים, ועכשיו יש עוד פעם שני סוגים. מה? עכשיו, אחד שבורח מהדת, יש שני סוגי אנשים שבורחים מהדת. יש אחד שבורח מהדת, או לכל הפחות מנסה לברוח, אבל כל הפעם הדת תופחת לו בפרצוף. ניסה פה לברוח, ניסה שם לברוח, עד שבסוף הוא נשבר. הוא אומר, טוב, טוב, הבנתי. תרפה. בסדר, הבנתי, אין ברירה, חוזר והפעם בגדול. ויש כאלה, ויש כאלו, אתם שומעים? ויש כאלו שהוא רוצה לברוח כבר מההתחלה, אבל הוא אומר, מה אני אברח? זו האמת.
אין לי ברירה, מה? אני, כמה שאני אברח, אני אחמיר את מצבי. זאת אומרת, אצלו, השכל מתגבר על הרגש. יוצא פה דבר מאוד מעניין, שבאמת כל המלחמה של החיים זה בין השכל לבין הרגש. זה כל המלחמה של החיים. זה המסקנה הסופית של כל הפלפול הזה. פירוש, מי שמצליח שהשכל שלו תמיד יתגבר על הרגש, תמיד יצליח. ומי שהרגשות שלו מליחות אותו בחיים, כמעט ותמיד ייקשל. פה ושם במקרה, איך שאומרים... או, אז תכף נראה מה זה נקרא צורה חיובית של רגש. למשל, תן לכם דוגמה. יש אדם, עכשיו הוא נותן, יש איציק ואבי. איציק נתן 100 דולר לעני, אבי נתן 100 דולר לעני. אחד פעל נכון, השני לא. איך זה יכול להיות? הרי זה מצווה לתת כסף לעני, לא? איציק נתן לעני 100 דולר לא בגלל שהוא ריחם עליו, בגלל שהשם אמר, שאתה רואה אני, אל תתעלם ממנו, תן לו. אם איציק היה רואה אותו מת, לא היה מזיז לו בכלל, זה האופי שלו, קר כמו קרח. אבל הוא למד בישיבה עכשיו שזו מצווה גדולה, שאני פושט את ידו, נתון תיתן לו, לא יראה לבבך בתיתך לו, בגלל הדבר הזה ואחריך השם אלוקיך. סליחה? ליהנות מהשכר של המצווה בעולם הבא. זה לעשות לתוך. עולם הבא זה עוד עניין. השכר עוד לא נכנסתי אליו בכלל. אני לא מדבר עליו בכלל. אני כרגע עכשיו מדבר עכשיו למה האדם עושה את המצווה. האיציק הזה במקרה שלנו, הוא רואה אני, הוא לא מרחם עליו. לפני השיעור של אתמול בלילה, הוא רק מתחיל לחזור בתשובה, האיציק הזה. הוא לא יודע שיש מצווה לתת כסף לעניים. הוא לא יודע. הוא רואה עד היום רק 50,000 פעם עניים ברחובות, ישנים בספסלים וזה, ורעבים וכו', לא הזיז לו בכלל. גם היום לא מזיז לו. מה, מאתמול להיום הוא נהיה משה רבנו? הלב שלו אותו דבר. אלא עד היום הוא לא נתן אף פעם, אפילו שהתחננו אליו, לך מפה, מה אתה מבלבל את המוח? ופתאום עכשיו הלך נתן לו 100 דולר. למה? אתמול בשיעור או היום בדיסק, הוא הבין פתאום שזה רצון השם. הוא אדם רציונלי, מאוד שכלי, אומר, אם השם רוצה ככה, סימן שזה האמת בחיים. אז אני עושה את רצון השם, הולך ונותן לו. וזהו, עכשיו שאני בוכה לו, ותודה, הוא היה מנשק לו את היד, לא שום דבר לא מזיז. בסדר, בסדר, תהיה בריא, יום טוב, שלום, הלך. יש אחד, עובר ברחוב, ואז אני מתחיל לשחק לו על המצפון, תעזור לי, אני מסכן, וזה. עכשיו הוא, סיבה היחידה שעכשיו הוא ייתן לו לעני, זה רק בגלל שהוא גרם לו לסבל בלב. הוא אמר לו, תראה איך אני סובל, אני זה. אז הוא נותן לו רק מגלל הרגש. גם אם לא, היה כתוב בתורה שאסור לתת, אם היה כתוב בתורה אסור לתת לאדם זר כסף ברחוב, עדיין היה נותן. מה רואים מכאן? שמה שהוא עושה זה בכלל לא קשור לרצון השם. שימו לב איזה חידוד. זה בכלל לא קשור לרצון השם. אלא עכשיו הלב שלו כאב, הוא נותן לו. עובדה, עובדה. למשל, עכשיו הוא יראה אדם מחלל שבת ברחוב, הומלס. חלל שבת. יגיד לו, תן לי כסף, אני רוצה כסף וזה. עכשיו הוא ייתן לו למחלל שבת כסף, מה הוא עושה בזה? הולך לעשות בזה עבירות בשבת, או יקנה סיגריות, או כל מיני דברים אחרים, או שיכנס למסעדה עם כסף. הוא יחלל שבת הרי. מותר לתת לו כסף? חלל שבת שאתה יודע שתיתן לו צדקה, בכסף שלך הוא יחלל עוד יותר שבת. מותר לתת לו כסף לפי הדין? אסור לתת, לטובתו אסור לתת. איפה תדע את זה? נגיד שיש דרך לדעת. שאומר לך, בוא הנה, אני מת לסיגריה, שתי דקות, אתה בדרך לבית הכנסת. אתה ככה, בדרך לבית הכנסת. שתי דקות, אתה מגיע בכנסת, יש לך ארונית, אתה מוציא את הארנק, שם בארון, עם ערב שבת נגיד. הוא עומד ליד הבית כנסת, אומר, אני מת לסיגריה. יש פה, אני רוצה לקנות סיגריה, חסר לי, אני יודע מה, 10 שקל. 10 שקלים. כל הזמן יש כאלה אנשים, חסר לי ככה, חסר לי לאוטובוס. אז עכשיו אתה תיתן לו את הכסף, בעצם בגלל זה שנתת לו את הכסף, ילך לחלל שבת. מותר? אסור. אבל רוב האנשים נכשלים, לא עומדים בניסיון. כואב להם הלב. איך אני לא אתן לו? מה? אני בעצמי יודע, הרי אני מעשן, אני יודע מה זה שבן אדם יש לו מת לסיגריה. כן? או שעכשיו צריך אוטובוס ויורד גשם, לא יודע מה.
אז הרגש התגבר על השכל. או תפסת אחד הפועלים שלך גונב בעסק. הוא מתחיל לפקוט לך, תרחם עליי, יש לי ילדים, יש לי זה, יש לי פה. אז אתה בסוף נופל במלכודת, אתה מרחם עליו. בסוף הוא מוציא אותך לרחוב אחרי שנה. ואז אתה בא ובוכה לרב, איך נתתי לו להישאר? לפני שנה בעיניים ראיתי שהוא גונב, בחל לי, אני מבטיח שזה לא יקרה. מה קרה? גנב לו הכל בסוף. מה רואים כאן? בתורה, למזלנו, התורה זה הכל שכל. למרות שרוב האנשים לא מבינים את זה. כי הם רואים מצוות בתורה של צער בעלי חיים. צריך לרחם על בעלי חיים, צריך לרחם על המסכנים, צריך לרחם על אלמנות, צריך לרחם על יתומים, צריך לרחם על... יש כל כך הרבה אנשים שהתורה מרחמת עליהם. אדם שהוא בצרה, כל מיני דברים. כל מיני חיובים של חסד בתורה. התורה היא מאוד הומנית. אבל אותה תורה גם אמרה לנו במפורש על מי אסור לרחם. ומתי גם אסור לרחם. יש אנשים אסור לרחם עליהם. למשל, אני אתן לכם דוגמה. כפוי טובה. אדם שהטבע שלו לא רק שלא מכיר בשום טוב שאתה עושה למענו, שום טובה הוא לא מכיר, אלא גם הוא משיב רעה. וכתוב על זה בגמרא, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו לעולם. מי שמשיב רע תחת טוב, עזרת לו, סידרת לו עבודה, כל מיני דברים, בסוף מה הוא הולך? הולך לבוס ללחלך עליך כדי שיפטר אותך. שומעים? כמה פעמים קרו כאלה דברים בהיסטוריה? אי אפשר לספור. עכשיו, הבן אדם סידר לך עבודה, רץ, נפגש, טרח, עשה בשבילך, שכנע את הבוס לתת לך עבודה, בזכות זה אתה אוכל היום ומאכיל את הילדים שלך, לא עוברים יומיים, אתה אומר לו, בוא נה, תשמע, מה אתה צריך אותו פה? אתה לא צריך אותו, אני אעשה את העבודה, תתן לי העלאה, תפטר אותו, אני אעשה גם את העבודה שלו. שומעים? לא מדובר שעכשיו הוא נגיד גנב או שלא, או מתרשל, טוב, זה כבר צריך להזהיר את הבוס, זה משהו אחר. מדובר באופן שהוא בסדר, סתם. חמדת את העבודה שלו גם, אמרת, מאי, אני ארוויח עוד 20%, אני אעבוד גם את העבודה שלו, מה צריכים אותו? שילך. אבל הוא סידר לך עבודה. איך אתה יכול להשיב לו רעת תחת טובה? מילא, אתה לא מעריך שסידר לך עבודה, שזה כבר איסור חמור מן התורה. שאתה לא מעריך שעשו לך טובה, כן? שתרחו בשבילך וכו'. זה א', שזה עבירה בפני עצמה. אבל עכשיו אתה מוסיף חטא על פשע. לא רק לא מעריך, גם הולך בפעולה כדי להזיק לזה שיטיב לך. השם חוקר כליות ולב, השם יודע אם בן אדם מעריך, זה א', הוא יודע. אבל תמיד זה טוב להראות לאדם שאתה מעריך את מה שהוא עושה. כי א', אתה מעודד אותו לעשות יותר, וב', כל אדם, מי יותר מי פחות, צריך לאכול הערכה והכרת הטוב. מה פירוש? זה כמו אוכל. עכשיו אתה רעב, או שיש למשל אישה היא רעבה כל הזמן לתשומת לב. זה טבעם של אנשים. הם רוצות כל הזמן תשומת לב, כמו ילדים קטנים, כמו זקנים. יש סוג של אוכלוסייה שמהפסיכולוגיה של התורה תלמד את זה. למשל, אישה, היא כל הזמן צריכה תשומת לב. אתה כל הזמן צריך להגיד לה כמה היא יפה, וכמה הבגד הזה שהיא קנתה מתאים לה, ואיזה אוכל טעים, ואיזה אמא טובה היא, ואיזה אישה טובה היא, ואף אחת לא מתקרבת אליה, ואני צריך לשלוח את אחותי שתלמד אצלך איך לבשל, ואת אמא שלי, ואת דודה ש... כל הזמן ליצור אצלה רצון לעשות עוד. איך אישה מקבלת רצון? על ידי שהיא מקבלת הערכה. כי כתוב בתורה, ואלישך תשוקתך, והוא ימשול בך. אין לאישה בעיה שבעלה ימשול בה. הבעיה מתחילה כשהוא מושל בה ומזלזל בה. יש הבדל בין למשול לבין להשפיל. ברגע שבן אדם משפיל את אשתו, דהיינו, היא מסתכלת על זה כהשפלה, תזכה למצוות, היא מסתכלת על זה כהשפלה, בזה שהוא לא מכיר לה טובה. אתם שומעים? בזה שהוא לא נותן לה מחמאות. בזה שהוא לא אומר לה כמה יפה, או עכשיו היא תרחה בשלל האורחים, הוא לא אומר לה מילה טובה אחת אפילו. אז היא מסתכלת בזה כחוץ מזה שהוא לא מכיר לה טובה, הוא לא מעריך שום דבר, והיא גם רואה את זה כאילו האוכל לא היה טעים, כאילו הבית לא היה נקי,
כאילו היא לא ערכה את האורחים כמו שצריך. ככה היא מסתכלת על זה. היא כל הזמן צריכה חיזוקים. גם ילדים קטנים. ילד קטן שאתה נותן לו מחמאות, איך הוא שמח, איך אתה תראה אותו ככה, הוא מבסוט. וזה, אם אתה מאיר לו הערה אחת, הוא מת מבושה, והוא בורח ומתחבא ובוכה. גם הזקנים, שים לב, הזקנים, הם כל הזמן צריכים שיעסיקו אותם. כל הזמן שידברו איתם, שישבו איתם, שיגישו להם, ש... כל הזמן, אם לא הם סובלים. כמו, הם חוזרים להיות כמו תינוקות. גם גבר צריך תשומת לב, אבל הרבה פחות מהאישה. גם גבר אוהב שמעריכים מה שהוא עושה. אם למשל אישה חכמה, היא צריכה לפחות פעם ביום להגיד לבעלה, תודה שנתת לנו כסף ללכת למסעדה. תודה שהרשית לי לקנות לילדים, לכולם בגדים חדשים. תודה שבאת היום מוקדם מהעבודה. תודה שעשית סידור לבוא איתי לאספת הורים. אני מה זה מעריכה את זה? כל מיני דברים כאלה. גם זה נותן, זה טבע האדם. רק מה אמרתי, מי יותר מי פחות. למשל, אני אתן לכם דוגמה לכפיות טובה. כתוב בגמרא, אחשוורוש היה שונא ישראל לא פחות מהמן. שומעים? אחשוורוש. במגילה לא כל כך מעריכים באחשוורוש כמה הוא היה אנטישמי ושונא ישראל. כי עיקר המגילה זה נגד המן שהוא הגה את הפתרון הסופי. שהוא רצה, המן, מה המן רצה? המן רצה להרוג, להשמיד ולאבד את כל עם ישראל, כן? מזקנים ונשים וטף וכו'. זאת אומרת, המן הוא ההיטלר של אותם ימים. אז ממילא, ברגע שאתה מדבר על היטלר, מה שייך לדבר על נאצים אחרים? הם ילדים לידו, נכון? יש לך איזה חייל נאצי, מה הוא לעומת היטלר? ברגע שאתה כבר מסביר מי זה היטלר, אתה כבר, כולם כבר מבינים מי זה כל החיילים שלו, כן? ממילא, ברגע שאתה שם את הדגש על המן, אין כל כך הרבה מה להעריך באחשוורוש. רק מה, שימו לב פרט חשוב מאוד. הגמרא אומרת, אחשוורוש האריך ימים, חי חיים ארוכים, למרות שהיה רשע גדול, היה רשע גדול. היה מתהולל, היה שוטה, נשים, היה חי חיי הוללות, והיה שונא ישראל. ובכל זאת האריך ימים על מיטתו, ונפטר בשיבה טובה. לא מחלות, לא איסורים, לא כלום. איך זה יכול להיות? שואלת הגמרא, מה היה הזכות שלו? חייבת להיות לו איזה זכות שהוא קיבל כזה אריכות ימים וכו', כן? אומרת הגמרא, חשברוש, היה לו שתי מעלות. מעלה אחת היה לו ספר. כל מי שעשה לו טובה, הוא הלך כתב את זה בספר. בתאריך כך וכך, בן אדם בשם כך וכך, היטיב לי בצורה כך וכך. מה שמע הספר הזה? אני חייב לאנשים האלה. אני אמצא את הזמן ואת המקום, מתי לגמול טובה לאותו בן אדם. ועוד דבר היה לו, שהוא היה מתייעץ על כל דבר. מתייעץ על כל דבר. נו, אז מה זה שייך לאריכות ימים? אדם מתייעץ עם אנשים חכמים, סימן שהוא חכם, סימן שהוא לא רוצה לטעוד, סימן שהוא לא רוצה להפסיד, זה מסיבות אנוכיות. אז למה מגיע לו להאריך ימים על זה? אני לא מבין. אם עכשיו אדם יש לו ביזנס של מיליונים. הוא לא יגיד. או, יפה מאוד. ירדת לעומק העניין. בעצם זה שאדם מתייעץ עם אחרים, זה מראה עליו שהוא לא גאוותן יתר על המידה. כולם גאוותנים במידה מסוימת. חוץ ממשה שכתוב עליו במפורש, האיש משה ענב מכל אדם, או הרבה מגדולי ישראל שידועים בתור... כאלה שהייתה להם ענווה ענקית, כמו הרב משה פיינשטיין, הרב בן ציון אבא שאול, והרבה שמלבד זה שהם היו גדולים מאוד בתורה, אף פעם השם שלהם לא נקשר במריבות, במשחקי כבוד, הוא יבוא אליי ולא אני אליו, לא היה להם בכלל בלקסיקון שלהם את המונחים האלה. חכם בן ציון אחד זרק לו מגבת באוטובוס, הוא עלה על אוטובוס בירושלים, אז נהג זרק לו חבובצ'יק, זרק לו מגבת, נקה לי את המראה. ליד אוטובוס מלא בחרדים, והוא בכלל לא הרגיש נפגע. מישהו אחר גאוותן היה תופס את המגבת, זורק לו את זה בפרצוף, קום אתה ותנקה בעצמך, חצוף. אבל הוא לא יודע שאתה גדול הדור, מאיפה הוא יודע? הוא לא בדיוק בוגר ישיבה הנהג הזה, כן? זה לא משנה, יודע, לא יודע, עצם שהוא כבר פגע לו בכבוד, הוא כבר מוכן להרוג אותו. גם אם הוא לא ידע מי הוא. אבל מה אתה רוצה? לא ידעתי מי אתה.
אם הייתי יודע מי אתה, אני לא הייתי זורק לך את המגה, אבל הוא בכלל לא יזיז לו. מיד עמד וניקה לו את המגה. לא היה לו במונחים שלו בכלל לכעוס, להתגאות, לריב. מציאות כזאת. לא, כל דבר, איך אומרים, ואנוכי אפר ואפר. אז הנה אחשוורוש הרשע, עצם זה שהוא מוכן להתייעץ, אפילו שזה לטובתו. כמה גאוותנים יש בעולם שבאים אנשים חכמים, רואי חשבון, עורכי דין שמבינים, אני יודע מה, כל מיני אנשי מקצוע, רבנים שמבינים עניין, מייעצים להם, ומה הם עושים תמיד, או שעושים הפוך, או שלא מוכנים בכלל לשמוע את הייעוץ, מזלזלים בזה. אבל הרב אמר לך ככה, אשתו אומרת, מי הוא בכלל? מה הוא מבין? מה, בגלל שיש לו כיפה והוא לומד קצת גמרא, הוא מבין? הוא זלזל בו. דרך אגב, יש שאלה כזאת על לגבי לקבל ברכות מרבנים. האדם הולך עכשיו לאיזה רב, נוסע באוטובוס, באוטו, עד שמגיע, עד שהרב נותן לו ברכה וזה. זה לא חוסר. כדאי או לא כדאי? אני שואל אתכם. זה לא חוסר אמונה? אמונה במי? מהשם? לא, לא, אבל אתה מדבר עם השם, אתה מבקש, אין שום בעיה. אתה לא הולך לרב לבקש מהרב שייתן לך פרנסה. אתה מבקש ממנו ברכה. זה מושג אחר. אלה שמבקשים מהרב שהוא ייתן להם, או שבזכותו יהיה להם, זה כבר בעיה אחרת. זה כבר עוברים את הקו. אני לא מדבר על כאלה. חלקם מאלה הם בכלל שוטים. שהם הולכים ואומרים וחושבים שהשידוך לילדים שלהם יבואו מאיזה רב שנפטר. אלה עזוב, אלה כבר איבדו את המוח שלהם, כבר הפסיק לעבוד. אני מדבר על אחד שעכשיו יודע, זה צדיק גדול, ויש לנו מונח ביהדות, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, או ברכה של צדיק, או שהגמרא מלאה בדוגמאות שמי שמטיב לצדיקים, לתלמידי חכמים, אז בעולם הבא הוא יהיה מלך. משקה אותם, ממלא את כיסם, מכבד אותם, תורח בשבילם, יש כל מיני גמרות. על כבוד תלמידי חכמים, יש הלכות על זה, מה? אם עכשיו אתה בשוק, אתה מוכר סחורה, פתאום בא איזה תלמיד חכם, והוא גם כן פותח עכשיו דוכן. בא למכור, ואתה גם מוכר. ואתה מוכר את אותה סחורה. אתה מוכר עכשיו, אני יודע, שעונים, ועכשיו הוא הביא שעונים למכור. אתה חייב לסגור את שלך. עד שיגמורו למכור, אז אתה חוזר למכור. ככה. כבוד התורה. אז אדרבה, פרנסה. פרנסה. כן, זה ההלכה אבל, זה ההלכה. לא נכון, אבל פייצרו לה, אתה לא מסכים. אה, זה הסביר לך מה. יש פרנסה לכל יהודי. אז זה שמכבד עכשיו את התורה, אז הוא יפסיד בגלל זה בפרנסה. אתם אמרתם ולא הרגשתם מה אמרתם. מה יגיד בן אדם שיש לו מכונות אימור בניו יורק, ואומר, אתה לא יכול להיכנס לניו יורק, זה שטח שלי. לא, זה משהו אחר, הוא רוצה להשתלט על כל המדינה, מה? לא, אני מדבר עכשיו על נקודה כזאת שאתה מוחל על ה... לא, אבל פה אין עניין שגזל חסוכה, כאילו אדם יש לו פרנסה, יש לו דוכן בשוק, ובא אדם, לא, מבחינת כמו את התורה, אני מכבד בו התורה, יש לנו, באנו... לא, אני אגיד לך, קודם כל... לא, אני רוצה להבין. אין גזל, א', אין גזל, גם התלמידי חכמים פטורים מהצבא, פטורים ממשמר, פטורים ממס, פטורים מהרבה דברים, שלחות. אז זה לא פייר. יש גמרא מפורשת שבאו לרבי אנשי ציפורי או טבריה, הייתה איזה עיר בגליל שהייתה עליהם גזרה, בא הקיסר הרומאי, אמר להם, אתם צריכים להכין לי תכשיט, ככה איזה ענק כזה לתלות על הצוואר, עם כזה דוגמה, נתן להם את ההזמנה. אתם, הקהילה היהודית, תקנו לי ליום הולדת שלי את התכשיט הזה. שומעים? היהודים נבהלו, זה היה תכשיט יקר מאוד, עכשיו צריכים לאסוף כספים. בא רבי אמר, רק אלה שעובדים יקנו את התכשיט הזה. מי שלומד תורה פטור. אז האנשי עסקים, אלה שעובדים, כעסו. מה זה פה? מה, אנחנו עבדים? גם הם שישלמו. כולם צריכים להשתתף בגזרה, הם גם גרים כאן בעיר. מה זה הם פטורים מהמס? הם צריכים גם כן לשלם. אמר להם רבי, לא, רק אתם תשלמו. אמרו לו, אתה יודע מה? אנחנו נקום, נעזוב את העיר. אם זה הגזרות שאתה מטיל פה, נעבור לעיר אחרת. נעבור לעיר אחרת, אנחנו לא חייבים לשלם. יבוא הקיסר, אתה רוצה ממני, אני גר פה.
אמר להם, קומו, תעזבו, אין בעיה. חצי מהעשירים, מהעובדים הכוונה, קמו ועזבו את העיר. שומעים? קמו ועזבו. אז לא היה כמו היום, אתה צריך למצוא קונה לבית, שנה עד שבא לך קונה, עד שסוגרים עוד חודשיים, עד שבא המובינג ומעבירים את הדירה, ועד שאתה מסדר ומסכל, זה עוד חודשיים, חצי מהחיים שלך הלך לעבור דירה. פעם מה היה לבן אדם? היה לו בקתה, היה לו איזה שולחן, כמה כיסאות, מיטה שניים, שם את זה על העגלה וסוס, קצת בגדים, זהו, מה היה לו? אישה היה לה 300 זוגות נעליים. מה היה לקחת? לא היה כמו היום, מלא ארונות וגראז'ים מלאים וככה, ויש לו בחוץ שד, לא היה את כל זה. היה לא יודע מה, מסתה עגלה וסוס כמה שעות, ויוצא לדרך. לפי גודל המסעיות של המובינג, רואים כמה הידרדרנו במטריאליסטיות, כמה אנחנו אנשי חומר, חומריות שלנו, כן? גם הגודל של הסופרמרקטים היום בעולם מעיד כמה הדור יידרדר, לאיזה שפל הוא מדרדר. ככל שהסופרמרקטים גדלים, ככה העולם הבא שלנו קטן. למה? זה מראה כמה בהמות נהיינו. רק במבה וביסלי וגלידות ונקניקים וקוויארים וסושים וחמישים סוגי עוגות ועוגה כזאת וקורסונים. מי היה לו את הדברים האלה פעם? תן לנו פרוסת לחם מן הגווניה, פעם בחג נאכל איזה רבע כנף עוף. זה מה שהיה, מה היה אנשים? מה היה לאנשים בחייך? מה אכלו התימנים 2500 שנה? קמח ומים. ולפעמים אם היה להם מזל, היה גם קצת שמן. זהו, מה אכלו? לא היה מה לאכול. תראה, כל המאכלים התימנים, מרוב שהיה עוני שם, הכל מבוסס על בצק, שזה הדבר הכי זול שיש בעולם. אין דבר יותר זול. לא, הפרסים שלהם הרבה בשרים, עופות, כל מיני סוגים, ודאי. בקיצור, אתם שומעים? אז אני אסביר לך מה, בזה שאתה עכשיו רואה מישהו תלמיד חכם ואתה מוכל שהוא ילך ראשון, אף על פי שזה גורם לך לכאורה בעקיפין, זה גורם לך נזק כלכלי. כי עכשיו 4 שעות לא יכולת למכור ובאו קליינטים, אולי היית מוכר איזה שעון שניים, לא? אין מציאות שאתה תפסיד. לעולם אדם לא יפסיד מלעשות את רצון השם. זה כלל בעולם. בן אדם שקורא לעצמו דתי, והוא חושב שעל ידי שהרגע הוא ויתר על התאווה שלו לעשות את רצון השם, ויש מציאות שבגלל זה הוא יפסיד, לא רק שהוא לא דתי, הוא כופר גמור, שיהיה ברור. תכפילו את השכל. בן אדם שמגיע לכזה שפל, שהוא חושב, הציעו לי עבודה וזה כרוך באיסורים מהתורה. הבחורות שם לא צנועות, הבוס שם רמאי וגנב, הוא רוצה שאני אעזור לו לגנוב את הלקוחות. אני צריך לעבוד עד 15 לפני שבת, אני אגיע ברגע האחרון, דקה לפני כניסת שבת. לפעמים כל מיני, הוא יעשה לי כל מיני בעיות, ואני צריך לעשות כל מיני עבירות אחרות בגללו. אבל מה? המשכורת יפה. ובסוף הוא אומר, תשמע, חשבתי על זה, העבודה הזאת תדרדר אותי מבחינה רוחנית, אני מוותר על העבודה. ואחר כך הוא מתחיל לחשוב, יאו, אני חודש מובטל, עכשיו יש לי חובות, לא יודע, קחו לי עוד מעט הבית. ואז עובר לו בראש אירועים, עשיתי טעות. הייתי צריך לקחת את העבודה הזאת, בגלל שלא לקחתי את העבודה, עכשיו אני אפסיד את הבית. בן אדם שחושב בצורה כזאת, אמרתי, הוא מרחוק מאוד מלקרוא לעצמו דתי. הוא לא יכול בכלל לקרוא לעצמו אדם שומר מצוות. למה? אין לו את הערכים הבסיסיים הפשוטים של ילד בן 5 צריך להיות. כל ילד היום צריך לדעת מגיל קטן שמחנכים אותו גיל 5-6, אין מציאות שאדם יעשה את רצון השם ויפסיד. רק מה כן יש? יש מציאות זמנית, זמנית, שנראה לכאורה שהאדם מפסיד. שעכשיו הנה חצי שנה לא הרווחת, אין לך עבודה ואתה כבר מופסד איזה 50,000 דולר, ואתה אומר, תראה, אני מופסד 50,000 דולר מהחסכונות שלי, כיוון שלא לקחתי את העבודה. אבל זה שטות. א', אולי בעבודה היא כבר היית מת, ב', אולי כבר היית בבית סוהר, ג', אולי היית עובד חודש-חודשיים ואז הבוס היה מוצא איזה סיבה לפטר אותך ולא משלם לך, ד', היית מדרדר להיות חילוני גמור שם,
היי, אולי היית עושה איסורים עם נשים נשואות שם, איך שהן באות ערומות לזה, ולא היית עומד בניסיון. אתמול היה לי בשיעור בחור, בן 30 ומשהו, שנות ה-30 המאוחרות, שנסע לאיזה מדינה פה באמריקה, בחור דתי. והלך, הוא מאוד מאוד תמים. מה זה תמים? יש אנשים, הם לא רואים את כל מה שעלול להיוולד מהמעשים שלהם. זה סוג כזו של תמימות, נאיביות. הבחור הזה, מרוב שיש לו לב טוב, אז הוא מאוד תמים. מה הפירוש תמים? התיידדה איתו איזה גויה, איפה שהוא עובד שם, במדינה הזאת שם, התיידדה איתו איזה גויה. והוא תמים, הוא לא קלט שהגויה הזאת יש לה מחשבות זדוניות לגביו. וזה בחור רווק. וחשב שהגויה הזאת סתם נחמדה אליו, אני יודע, הם עובדים באותו מקום וכו'. אז הגויה הזאת הזמינה אותו אליה לבית לשתות איתה כוס קפה. עכשיו, כל אדם רגיל שמזמינה אותו גויה אליה הביתה לכוס קפה והוא מקבל את ההצעה, מיד אפשר לשים עליו חותמת רשע. לא צריך לחכות מה יקרה בדירה. איכשהו אמר לה, no problem, אני בא, ישר כבר יודעים שהבן אדם הזה ירא שמיים או לא. כי יש גמרא מפורשת, אם יש לך שתי דרכים, דרך ארוכה, בלי נשים, קיצור. דרך קצרה, מלא בנשים. ואתה עכשיו לא רוצה לי, אתה מתעצל ללכת מסביב, חתכת בדרך הקצרה ושמרת לעיניים 100%, לא הסתכלת על אף אישה. עמדת בניסיון. לא הסובבת את הפנים, ככה שמת את היד ועברת. אז היינו רואים אחד כזה בימינו, זה רב אמיתי. זה צדיק אמיתי, לא בלוף. זה לא סתם בבא זה, זה אמיתי, תראו איזה צדיק. למחרת היו מפרסמים שהוא עבר ברחוב כך וכך, והבחורות ולא הסתכל אפילו, ועקבנו אחריו, וראינו שהוא לא סיבב את הפנים לשנייה אפילו. היה לו כבר 500 איש עומדים בתור עם ניירות. לערך את הבן שלי, דודה שלי, אבא של סבא שלי, השכנה, זה פה, היה לו כבר, איך אומרים, קוויטלס. היו כבר ממנים אותו לרבה. הוא היה נהיה, היה כבר שמש מתנדב, להיות שמש שלו. ברוך השם, הוא היה בונה על זה מיליונים. מה אומרת הגמרא? רשע. טוב, אני יכול עכשיו ללכת, אתה יכול לשים את ההקלטה. שומעים? מה אומרת הגמרא? רשע. למה רשע? הכניס את עצמו בסיכון, מקום של סכנה. שומעים מה אני אומר או לא? הגמרא אומרת רשע, כי לקחת סיכון שאולי תיכשל באיסור חמור. עצם זה שלקחת סיכון, סימן שאתה לא מספיק ירא שמיים. אז אני אומר לכם, הבחור הזה, בחורה מזמינה אותו לשבת איתה, לשתות קפה אצלה בדירה. מילא הייתה אומרת לו בבית קפה, שהשולחן הוא באמצע המדרכה, שכל העולם רואה, נו! אז לפחות הוא לא יכול לעשות איתה עבירה שם, כי כל העולם עובר ורואה, כן? ברחוב. אבל שכבר מזמינה אותו אליה לדירה, זה כבר ודאי כבר שיש כאן כוונה זדונית. אבל זה באמת, אני מכיר אותו. הוא הלך רק בגלל שהוא תמים. לא בגלל שהוא חשב, הוא הלוואי שהיא תציע לי איזה משהו מגונה, כן? שומעים? איך שהוא הלך והוא מדבר איתה בענייני עבודה וכו', מכילה מכבודכם, הסירה את בגדיה ככה, והיא ניסתה בכוח לעשות איתו עבירה. ומה הוא עשה? ברח מהדירה. אמרתי לבחור שסיפר לי את המעשה, שזה קרוב משפחה שלו, אמרתי לו, תראה, זה שהוא מטומטם ויתנו לו עונש בשמיים על זה שהוא הלך לדירה, זה אין שאלה בכלל. מה אתה הולך לדירה של גויה ומכניס את עצמך במקום של עריות? אבל כמה אנשים היו יכולים לעמוד בניסיון של יוסף הצדיק? הרי התורה משבחת את יוסף הצדיק בזכות שעמד בניסיון עם אשת פוטיפר. הוא היה בהכל צדיק, מה, הוא למד עם יעקב אבינו, הוא היה ודאי שהוא היה צדיק בכל הדברים, לא רק בזה. אבל אתם פעם שמעתם על מעשה צדיקות של יוסף? תגידו לי אתם, חוץ מהמעשה עם אשת פוטיפר שהוא ברח? הרי כל מקום אומרים יוסף הצדיק, יוסף הצדיק, נכון? מה ראיתם צדיק ביוסף? תגידו לי, בכל התורה.
רק זה תכלס. זה הרמב״ם מביא בהלכות תשובה. תראו כמה זה חשוב שאדם מתגבר על התאווה הזאת של העריות. הרמב״ם אומר, מי הוא בעל תשובה גמור? יכול היה להגיד אחד שיש לו חנויות שעושות מיליונים בשבת והוא סגר את כל החנויות. מה, זה לא בעל תשובה גמור? מוותר על 50,000 דולר ביזנס כל שבת? יש כאלה אנשים פה בניו יורק. פעם היה אחד, היה לו 8 חנויות לנשים במנהטן וכל מיני מקומות של יוקרה. הוא עמד בסמינר הבחור הזה ואמר, באתי לפועלים שלי בכל החנויות, אמרתי להם, מיום השבת הזה אנחנו סגורים. אמרו לי, מה? תכריז על פשיטת רגל כבר מעכשיו, מה? כל העמלות שלנו באות משבת, כל העסקים זה שבת, הכל זה שבת, לגויים יש חופש. איך נסגור בשבת? מה? עושים ביום שבת יותר מה שעושים בששת ימי המעשה. ככה הגויים אומרים לו. הוא אומר להם, אני דתי, הפרנסה באה מהשם, לא מהחנויות. עכשיו הוא אמר, במחשבה הגיונית זה היה מעשה התאבדות. למה? המנג'ר עזב, המנג'ר השני עזב, הפועלים חלק התחילו לעזוב. לאט לאט עוזבים אותו. לכאורה, הוא כבר ממש מאבד שליטה על העסקים. ואז הוא עמד בסמינר ואמר, היום שנה אחרי שחטפתי מכות וזעזועים ולא היה קל, אני יכול להגיד להם, לכם ברגע זה, הרווחים של החברה שלי עלו. למרות כל מה שעברתי טלטלות. זה מה שאמרתי, לכאורה היה נראה שהוא מפסיד, שהמנג'ר עזב והפועלת עזבה והוא עזב, ועכשיו פחות קליינטים נכנסים כל שבוע לחנות. לכאורה נראה כרגע, כל שבוע אתה מפסיד. 50,000, 20,000, 40,000, מפורש, אתה לא יכול להכחיש. ואז פתאום קורה איזה דבר לא צפוי, פתאום אתה מרוויח מיליון דולר באיזה עסקת נדלן, מישהו בא, הציע לך בוא מהר הזדמנות, מהר מהר איזה אחד רוצה מהר למכור. אני פעם הכרתי אחד שהלכתי איתו לארוחת ערב. הלכתי איתו לארוחת ערב, יהודי שהייתי מחזק אותו. הוא התחיל להתעניין בדת, מישהו נתן לו דיסק שלי, ואמר לו, אני מוכן אני לסדר לך איתו פגישה. אומר לי, שמע, אם אתה תשב איתו פגישה איזה חצי שעה, מה אכפת לך? תשב איתו במסעדה איזה חצי שעה, תדבר איתו, תחזק אותו, למה הוא היה חיים גויה בבית. 14 שנה היה חיית בבית. אז אני אמרתי, בשביל להציל יהודי מן הגויה, שווה לי לשבת איתו חצי שעה, שעה, בארוחת ערב, שווה לי. שומעים? אז הלכתי איתו לארוחת ערב עם הבחור הזה, ואז קרה מעשה דבר מדהים. אחרי שאני הצלחתי לשכנע אותו לעזוב את הגויה, הוא עזב אותה, זה לא היה קל, כי הוא 14 שנה חי איתה, והיא הייתה שותפה שלו בעסק, זה היה לא פשוט להתפרד מנה וכו'. הוא חטף בומבות רציניות, היא טבעה אותו, לקחה לו כספים, לכאורה היה נראה שההצעה שנתתי לו לעזוב את הגויה, עלולה לגרום לו לפשיטת רגל, הוא יפסיד הכל. והחבר שלי שסידר את הפגישה אומר לי, אל תשאל, וואו, אולי עשינו טעות. עכשיו היא לקחה ממנו ככה, והיא תובעת אותו על ככה, וזה היה על שמה, היא לא רוצה לתת לו את החלק שלו. התחילה לעשות לו בעיות, הגויה. אמרתי לו, יש כלל בחיים, אף אחד מעולם לא יפסיד ולא יפסיד מלעשות את רצון השם ולחיות עם גויה בדירה, אין עבירה יותר גדולה מזאת. לפי הזוהר זה העבירה החמורה ביותר. מי שמקיים יחסים עם גויה, זה נקרא שבא, שהלך אחרי אלוהי נחר. כמו שאחד שמשתחווה לפסל, לא פחות ולא יותר. יום אחד, אני שואל את החבר שלי, עברו חודשים, לא שמעתי יותר מהיהודי הזה, גמרנו. אולי אפילו כעס עליי שנתתי לו עצה להיפרד מהגויה, מי יודע? לא שמעתי ממנו יותר. יום אחד החבר שלי, שאלתי אותו, תגיד לי, מה עם הצבי הזה? צבי היה השם היהודי שלו. מה עם הצבי הזה? אומר לי, צבי? אומר לי, אף על פי שאני כועס עליו, בגלל שהוא היה עושה איתו קצת עסקים בתחום הזהב וזה, אבל אני אספר לך סיפור שקרה לו, לא תאמין. אומר, אחרי שהגויה חלבה אותו והרסה לו את החיים, כבר היה מיואש, מדוכא. אז ההורים שלו אמרו לו, ההורים שלו גם לא רצו שיחזור לגויה, כבר התחיל להישבר. אמרו לו, תיסע לברזיל לחודש לטיול. לך לאמזונס, תשוט באונייה,
כל האינדיאנים שם. תלך, תירגע, תשכח מאמריקה, מניו יורק, מכל הלחץ, תשכח. אל תדאג, אנחנו נעשה מה שאנחנו נעשה, אתה תלך, תירגע, תנקה את הראש. והוא היה מדוכה, אמר, טוב, אני אסע לאמזונס לטיול. עכשיו הוא באמזונס, תייר, פתאום רץ אליו איזה אחד, סניור, סניור, אדוני, בוא מהר, בוא מהר. לקח אותו לאיזה בקטה שם, אומר לו, זה אבא שלי, תדבר איתו. הוא מדבר איתו, הוא אומר לו, תגיד לי, אתה מעוניין לקנות כאן את כל המכרות? יש שם מכרות, מכרות של זהב. אומר לו, מה זאת אומרת, אני אקנה את כל המכרות? אומר לו, תשמע, הבן שלי המטומטם היום דרס מישהו, הרג אותו, ואין לנו ביטוח. זה תוך פחות מחודשיים ייקחו לנו את כל מה שיש לנו. אני חייב היום למצוא קונה. היום למצוא קונה. אומר לו, כמה אתה רוצה? אומר לו, אם תיתן לי $1,000,000, אני מוכר הכל. זה שווה אולי $80,000,000, אם לא יותר. תן לי היום $1,000,000, אני מוכר הכל. עכשיו, הוא לא מבין במכרות. הוא מוכר זהב פה בניו יורק. העסקים שלו זה זהב, אבל הוא לא מבין במכרות. אומר, עכשיו, איפה אני יודע? וזה, אולי זה סתם בלוף, אולי הוא סתם מוכר. הוא גם לא מבין שם וזה. טוב, תוך כמה ימים, צ'יק צ'ק הוא התארגן, הביא מישהו שיבדוק בסלעים, עושים בדיקה בסלעים, יש להם כל מיני מצלמות רנטגן, לא יודע, אני לא מבין בזה. הסביר לי, החבר שלי, עשה שם כל מיני קידוחים, בדקו באבנים, אמרו, הסיכויים שיש במקום הזה זהב, הוא כך וכך לכל, לפי כל זה, עומק, יש להם מדידות. לפי זה, כל העולם שקונים מקומות וקודחים שם, מחפשים נפט, מחפשים יעלומים, מה אתם חושבים? סתם מאמרים? עושים בדיקות, משווים פה, משווים זה, ואם רואים שהמקום הזה, יש בו פוטנציאל גדול, קונים את כל מה שמסביב. כי כנראה, כשנברא העולם, אז הנה, במקומות האלה יש הרבה זהב. כמובן שיש בזה אימור, לפעמים מפסידים, אבל הכל מחושב אצלם. בקיצור, הבן אדם קנה, עכשיו הוא משיג זהב ועשירית המחיר. ומוכר את זה באותם מחירים פה במנהטן. נהיה מיליארדר. כולם קונים ממנו. והוא כבר היו מכירים אותו, הוא היה בעצמו סוחר, קונה ומוכר. היה קונה מאנשים זהב, ממיס את זה, הולך מוכר, יש איזה מקום. אנשים מוכרים גולד, ממיס את זה, מוכר, ככה מתפרנס. זה אחד העסקים שלו. עכשיו הוא נהיה מפיץ זהב מספר אחד. למה החבר הזה שלי כועס עליו? למה? שלא הכניס אותו בעסקה. הוא זה שהוציא מן התגויה, בזכות זה הוא קיבל את הזכות לקנות את המכרות האלה ולא נתן לו חלק. לא נתן לו חלק, אבל אם היה נתן לו חלק, היה מפסיד את הזכות שלו. אני מכיר איזה אחד, אינסטלטור מרוקאי אחד, שהוא סידר לאחד היהודים הכי עשירים בעולם, סידר לבן שלו שידוך. ובא השיר הזה, נתן לו צ'ק $50,000. המרוקאי, האינסטלטור הזה, חי מהיד לפה. כל חודשיים שלוש, נגמר לו הכסף. פתאום ברגע האחרון מצא את העבודה, התגלגל עוד חודשיים שלוש. זה לא איזה עכשיו אחד עשיר שיש לו מיליונים, מה אתה מביא לי $50,000? $50,000 בשבילו זה כמה חודשי עבודה, כן? אמר לו, מה? אתה מעליב אותי, אתה נותן לי $50,000 על השידוך? אז השיר הזה חשב, אולי זה לא מספיק. אומר, I'm sorry, אני לא ידעתי שזה צריכים לתת יותר, אז אני אתן יותר, תגיד כמה. מיליארדר הוא. אומר לו, לא, לא, מה פתאום, זה טוב, זה טוב, זה מכובד מאוד, אני לא רוצה. אני רוצה את המצווה, מה, אני תיקח את הכסף, הפסדתי את המצווה. שומעים? לא לקח עבד את הכסף. איזה ניסיון, לא הסכים לקחת. היית חושב עכשיו, כמו באגדות, שהשיר הזה יגיד, בגלל שלא לקחת, סימן שאתה אדם גדול, עכשיו אתה תעבוד אצלי בבניינים, אני אתן לך $50,000 לחודש משכורת בסיסית, שווה $15 מיליארד. אם אתה כזה אדם, אני לא נותן לך ללכת, בוא תעבוד בשבילי. מצידי תהיה נהג שלי. תבוא, עזוב אותך, אינסטלטור עובד בביוב, בג'ורה. עובד בג'ורה, בביוב. תבוא, תהיה צמוד אליי, אנשים כמוך, אבל איך אומרים, זה רק באגדות. אמר לו, תודה רבה, appreciate it.
שלח אותו לנפשו, ועד היום הוא תפרן. אבל בעולם הבא יהיה לו רווח ענק על זה. יכול היה לקחת. היה הולך לו רוב, רוב השכר היה הולך. רוב השכר בעולם הבא היה הולך, מה? תראה, אני אתן לך דוגמה. אני אגיד לך עכשיו כלל, שתדע. מרצה עכשיו בא לתת שיעור. שואלים אותו בטלפון כמה אתה מחייב על שיעור. אם הוא אומר סכום, למשל, דוגמה, $500 להרצאה. אומרים לו, בסדר, תבוא. הוא בא, נותן דרשה, חיזק אנשים, הכל, לימד אותם תורה, שילמו לו $500, כמעט כל השכר שלו בעולם הבא הלך. זה המקום עבודה, זהו. כמו מורה בבית ספר. בא בשביל הכסף, ללמד. פועל? מועל, אותו דבר, שולחן ערוך. אסור לקבל על זה כסף. המשה רבנו, שברוך הוא אמר, מה אני בחינם, אף אתם בחינם. תורה צריכים ללמד בחינם. מועל צריכים בחינם. יש דברים בחינם. השם נתן בחינם, גם אנחנו בחינם. רק מה הבעיה? שהיום בימינו יש כל כך הרבה הוצאות. זה לא כמו שהפעם, אדם מאגר בבקתה, אין חשמל, אין חשבון מים, אין כלום. איזה חשבונות היה פעם? לפני 500 שנה, היה חשבון? מה היה? היה תשלום על מים? היה תשלום על חשמל? היה ביטוחים? היה מכוניות? היה דלק? היה טולים? היה אובמה? לא היה את כל זה. מה היה? רק צריכים לקנות קצת אוכל, צריכים לקנות קצת אוכל, קצת בגדים היו עושים מהכבשים וזה, אז היה להם כבר כמה כבשים, כמה תרנגולים, מטילות ביצים וכו'. אתם שומעים? בקטה היו לוקחים עצים, בונים בעצמם, מביאים ככה את הזפת, סוגרים את החורים שלא יהיה נזילות, וככה היו חיים, כל אחד תופס לו מקום, בונה לו לעצמו מקטה, זה שלי, עזוב. כן, לא פרמיץ, לא כלום, ככה היה עולם, מה היה? אתם שומעים? אז זה המציאות, המציאות הייתה שבן אדם לא היה פעם, לא היה לו כמעט 2% ממה שיש שם חשבונות. מי שהיה רוצה לסחור לעצמו מלמד או משהו כזה, אז היה אולי צריך לשלם למלמד כסף, דברים כמו שהיום בימינו יש ישיבה. אבל בכל אופן, מה אני אומר? אני אומר כזה דבר, שכיוון שלא היה הרבה הוצאות, אז בן אדם שהיה הולך מלמד תורה, הוא לא היה צריך כמו היום מלחמת קיום בשביל לשרוד, יש לו ישיבות, משכנתה, מכונית, ביטוחים, כל ההוצאות. אז אין לו אפשרות להתפרנס, צריך ממש רמת אמונה גבוהה מאוד כדי לחיות בניסים. אדם צריך להביא 15-20 אלף דולר להתפרנס כל חודש למשפחה חרדית, פה באמריקה, זה לא קל. אז ממילא, כיוון שלרוב האנשים בעולם אין אמונה וביטחון ברמה גבוהה בהשם, אז הם צריכים גם הרבה השתדלות. אז עכשיו, אם הוא יצטרך השתדלות, פירוש הוא צריך ללכת לעבוד. אם הוא ילך לעבוד, מי ילמד תורה? לא יישארו אחוז מהמלמדים. כולם ילכו לעבוד. זה יעבוד שוחט, זה יעבוד סופר, זה יעבוד נהג. הם לא יוכלו ללמד. יגיד, איך אני מלמד ואף אחד לא משלם לי, אני עובד בחינם, הילדים שלי מתו ברעב. לכן אין ברירה היום, אז אנשים לוקחים כסף. אבל מי שיתמזל מזלו, נגיד, אבא שלו השאיר לו עסק, לא יודע מה, ויש לו קצת הכנסה, או שיש לו איזה נדלן, ומזה הוא מתפרנס. וגם מחייב, זה איך אומרים, על אחת כמה וכמה. מילא, אחד שאין לו מה להכיל את הילדים, אז מה הוא יגיד, אני אלמד זרים, והילדים שלי לא ילכו לישיבה? אז זה עוד מבינים. אבל אחד שיש לו הרבה, עשיר וזה, יש הרבה עשירים, ועדיין מחייב להרצאות וזה, זה טיפשות ממדרגה ראשונה. טיפשות כזאת אין. אתה מוותר על השכר הענק של השעה, שעתיים תורה שלימדת עבור תשלום של כמה מאות דולרים או לא יודע מה. מבינים את הנקודה, אותו דבר מועל. יש מועלים מעולם לא הסכימו לקבל. והוא בא לפני זה לבדוק את התינוק, והוא בא אחרי זה גם לפעמים לבדוק שהתינוק בסדר. לפעמים 3 פעמים הוא צריך לבוא. והוא בא על הברית, ועד שהקהל, ועד שהוא מחכה, וממתין שעה-שעתיים, ועד שגומרים, והוא לפעמים גם... אז אני אומר, למועל משלמים היום, לא על זה שהוא עשה את הברית, על זה שהוא בא לפני, ועל זה שהוא בא אחרי. על זה כן מותר לו לגבות. על הברית עצמה, המועל יכול להגיד לך, הברית אני עושה בלי תשלום. מה שעבדתי היום, שעה, שעתיים, 10, אני לא מחייב. כולם נותנים, אנחנו טבענו, רוב אלה שהם לא כפויי טובה, כן, אמרתי, יש כאלה כפויי טובה, אז הם לא מעריכים שום טובה. אבל מי שהוא אסיר תודה ומעריך שעושים בשבילו, מה הנקודה? הנקודה היא
הוא לא יכול לראות שמישהו עשה בשבילו משהו ולא לגמול לו טובה. הרגע נתתי לכם דוגמה מהחשברוש. מה החשברוש היה? גוי, שונא ישראל, מתהולל, רשע, והיה לו ספר זיכרונות. ופתאום זכרו בספר הזיכרונות שפעם נעשה לו איזה טובה, והוא לא, לא גמל, מה, נעשה משהו טובה למרדכי, הזה שהציל את חיי, לא נעשה לו כלום. מהר, מהר, הכל התהפך ברגע. אם לא היה לו ספר זיכרונות, מישהו כאן יכול להרים את היד ולהגיד שיש לו יומן שהוא כותב שם למי הוא חייב? אה? יש לך יומן? שם אתה כותב כל מי שעשה לך אי פעם טובה? אתה הבנת? אין לה, אני גם אין לי יומן כזה. אבל מה שאנחנו זוכרים, אנחנו משתדלים לגמול. תראה, גדולי ישראל היו גומלים לנכד. סבא שלו עשה לי טובה, אני אעזור לנכד. אבל מה הנכד הזה? הסבא היה צדיק גדול, הנכד הזה זה מי הוא בכלל? אין שום קשר בין הסבא לבין הנכד. לא משנה. הסבא שלו עשה לי טובה, אני אגמול הסבא דרך הנכד. הסבא יש לו נחת רוח עכשיו, כן? אם הוא היה יודע שאני עוזר לנכד שלו, מצאתי לו עבודה, סידרתי לו דירה, אז הסבא היה שמח, כן? הנה, אז גמלתי לו על הטובה שעשה לי, נכון? בני בנים כבנים כתוב בגמרא. בקיצור, התחלתי לספר לכם על הבחור. הבחור הזה בא לו אותה פרוצה, גויה, וברח, ולא נכשל. כמה כאלה יש בעולם שהיו עומדים בניסיון הזה? הרי על יוסף רק על זה דובר. יוסף הצדיק שעמד בניסיון של אשת פוטיפר, ובטוח שהיה לו עוד מיליון דברים אחרים שהוא עשה טוב בעולם, על מה רק דיברו? רק על זה, יוסף, יוסף, ועד היום, מה זה יוסף? עליית שישי, תיקון היסוד, שישי, זה יוסף. זה נראה פשוט אבל, מה? זה נראה פשוט מצד אחד. למה? כי יש לו בוס שכל כך דאג לו מזה, לא מקטע שרציתי לברוח, מקטע שכביכול, יש לי בוס שעזר לי, אבל רק כפוי טובה, נהיה אחרי משתות. קודם כל, אני אסביר לך איך זה עובד. ביום הראשון, שאשת הבוס מפתה את הפועל, או את המנהל עבודה, המחשבה הראשונה שבאה לו בראש, איך אני אשיב רעה תחת טובה לאדוני. ככה גם יוסף אמר לה. ככה כתוב בפרשה. איך אעשה זאת לאדוני וזה וטוב. אבל אתה יודע שהיצר הרע הוא הרבה יותר חזק. ואז מה קורה? ביום הראשון הוא אומר לה, תראה, תתביישי לך, איך את לא מתביישת, מה, את רוצה שאני אעשה כזה דבר לבעלך, אחרי כל מה שהוא עשה בשבילי? זו האמת. אבל היצר הרע עובד. ואז היא מפתה אותו, ועוד אחד, ועוד, עד רגע אחד של משבר, ואז הוא נופל. וברגע שהוא נופל, איך שהוא נפל, מה קורה? יו, איזה זבל אני, איך עשיתי כזה דבר? שבוע הוא לא בא לעבודה, הוא מתבייש, הוא לא יכול לבוא, איך הוא הסתכל לבוס שלו בפנים? איפה אתה? אנחנו צריכים אותך בעבודה, אני חולה, לא מרגיש טוב. הוא מתבייש. למה הוא מתבייש? למה? איך הוא יכול להיות, איך עשה כזה דבר? הוא מבין שהמעשה שלו הוא שיא השפל. איך בכל זאת הוא נפל? הרי גם לפני שהוא נפל הוא ידע שזה שיא השפל. מה אתה רואה מפה? אדם לא רוצה לאכול חזיר, שונא חזיר, נגעל, זה יודע שזה עבירה חמורה, אבל שלושה ימים הוא לא אכל, ורק חזיר הוא רואה מול העיניים, בסוף הוא נופל, וכשהוא אכל את החזיר הוא נהנה, אתה חושב? הוא סובל מכל ביס שהוא נוקח, ויש לו איסורי מצפון, רק מה? התאווה התגברה. אז לפני שמסיימים, רק אני רוצה לסכם את מה שהתחלנו. זה אומר מה עכשיו שעה. לא, לא. הוא כבר מכיר אותי. כן, הוא, להגיד לאשתך מזל טוב? איך השם שלה? ליסה חג'אש. ליסה חג'אש, מזל טוב, לא יודע על מה, אבל מזל טוב. יום הולד? טוב, בסדר גמור. חשבתי, זכתה להכניס אותך לישיבה או משהו. יום הולדת, אתה יודע, למי חגגו יום הולדת בתורה? פרו. יום הולדת בא מפרו. לכן החרדים לא כל כך מתים על הימי הולדת האלה. במיוחד שזה בדרך כלל, זה מתכון לביטול תורה. איפה היית ביום שלישי בשיעור? תודה רב, שתהיה על היום הולדת. שעתיים ביטול תורה.
שבועיים אחרי, איפה היית? הייתי מסיבת יום הולדת, של מי? של אח של בן דוד שלי. דוד של בן דוד שלי, לא יודע מה. אנשים היום מוכרים את התורה בעד נזיד עדשים. איך לא באת לשיעור? היה משחק. משחק? כמה גויים רצים אחרי חתיכת אור ובועטים וצורכים ובוכים, כאילו המשיח הגיע. איך אפשר פספס את כנסי, תגיד לי. את מי? איך אפשר פספס את כנסי, אורי? מה, עכשיו עושים? בגלל חודש אתה לא רואה אותו. לא? איך אומרים, אתה, יש הרבה שלא, שלא רוצים לפספס את מסי, בעולם הבא הם יהיו ליד מסי. איפה שהוא יהיה, שם ישימו אותה. אתה לא רצית לפספס את מסי, ישימו אותך ליד מסי בעולם הבא, עם יושקה על הקיר. צריכים להיזהר, רבותיי, מה אומרים? שנרחם. תשמעו, תשמעו טוב. אז התחלתי להסביר. ברגע שהאדם מתחילים לו איסורי מצפון, הוא מתחיל לסבול. ואיך שלאדם יש איסורי מצפון, כיוון שהוא סובל, אז הוא מתחיל לברוח מהאמת. ויש אנשים שעם כל הסבל, השכל מתגבר על הרגש. אומר, אמנם אני עכשיו סובל, אבל מה, אין לי ברירה. איך אני יכול לעשות ככה נגד השם? ואז השם רואה שהבן אדם הזה נלחם בתאוות וביצרים וברגשות שלו, ואז מתחיל לעזור לו, ופתאום הכל נהיה קל וקל וקל, עד שכבר הוא לא מרגיש בעול. כלום. וכתוב, כשאדם נפטר, אם הוא היה צדיק, הקדוש ברוך הוא מראה לו את השטן, את היצר הרע, כער ענק, אברסט. אומר, מה זה? אומר, זה השטן, תראה, זה, תראה מה עברת. מה, אני דילגתי מעל המכשול הזה? אומר, כן. ולרשעים, ככה הגמרא אומרת, נראה כחוט השערה. חוט. אומר, מה זה? אומר, זה השטן. אומר, נו, ומה, ולא דילגת עליו? אומר, לא. לא הצלחת לדלג על, על זה, לא, מה? איך עשיתי כזה דבר? תדעו לכם דבר אחד. כשאדם נפטר מן העולם, יהיה לו כמה אכזבות קשות מיד בשנייה הראשונה, איך שהנשמה יוצאת מהגוף. ככל שהאדם ישאיר יותר כסף בחסכונות, ככה הוא יסבול יותר, שהוא לא ישתמש בזה בעולם הזה, על צדקות ועל הצלת נפשות. כי ברגע שהוא ייפטר מן העולם, התקף לב, בעיה, תאונה, לא יודע מה, כל אחד והצרות שלו, מיד עולם האמת נכנס לתוקף. כי כל עוד הנשמה בתוך הגוף, השקר שולט בה, כי זה מלחמה בין הנשמה לבין עולם החומר, שזה עולם השקר, אלמא דשיקרא. והנשמה אין לה קיום בלי הגוף. כל מה שאתה עושה, בלי הגוף הנשמה לא יכולה לתפקד. אתה רוצה להניח תפילין, בלי הגוף אפשר? אדם שיצא מהגוף, הוא יכול להניח תפילין, על מה הוא ישים את התפילין? באוויר? אדם עכשיו רוצה לאכול מצה, בלי גוף הוא יכול לעשות מצוות מצה? אדם עכשיו רוצה ללמוד תורה, בלי גוף הוא יכול ללמוד תורה? הוא לא יכול, בעצם זה כן, זה כן. אבל שאר המצוות, הרבה מהמצוות, ציצית, בלי גוף, אפשר לעשות מצווה? צריכים גוף. זאת אומרת, בלי הגוף, אתה לא יכול לעשות מצוות. אז הנשמה צריכה לשעבד את הגוף אליה. אבל ברוב האנשים, הגוף משעבד את הנשמה. כל מה שהם שמים, את הדגש, זה רק על הגוף. עכשיו, ברגע שאדם יצא, איכשהו התנתק מהגוף, מיד מתחבר לו עולם האמת. פתאום הוא מסתכל על העולם הזה, והוא עכשיו רואה את האור הגדול של השכינה, ואז מיד מגיע לו בראש, יואו, מה עשיתי? שרתי מיליון פה ושני מיליון שם וחמש מיליון פה ובניתי בניין עכשיו, וכל הזמן הראש שלי היה בכסף ובתאוות ובשטויות, ופתאום ברגע אחד לקחו לו את הכל. אז הכאב שלו על הכסף יותר גרוע מהכאב שלו על הילדים, או על אשתו, או על כל דבר אחר. כי אדם בשביל כסף מוכן למות היום, רואים את זה במציאות. אנשים שהם חומריים, אנשים שהם חומריים, יש אנשים, היה להם דוגמה 20 מיליון, 30 מיליון, חטפו מכה בעסקים, ירד להם ל-5 מיליון. אז הפסידו 15-20 מיליון, נגיד בשנה, שנתיים, אז איבדו את החשק לחיות. אז כל שני וחמישי הוא מטלפן לרב, שייתן לו היתר להתאבד.
יש לו 5 מיליון. לא, הוא יודע, כן, יש לו 5. הוא יודע, תשמעו טוב, הוא יודע שאסור להתאבד, שזו עבירה חמורה, אין לו חלק לעולם הבא, אפילו קדיש לא יעזור לו, כן? אבל הוא מצד שני, הוא במלכוד. הוא לא יכול להתאבד, אבל הוא גם לא יכול לחיות. הוא לא רוצה לחיות. אז מה הוא עושה? או שהולך לאלכוהול, או שהולך לסמים, או שאני יודע, ברח לאיזה חוף בהודו ומסתגר שם כמה שנים ואף אחד לא יודע איפה הוא. בורח מהמציאות שלו, כי כבר איבד את החשק לחיות. במיוחד אם הוא חי בסביבה של אנשים יפי נפש חומריים, שכל מה שאכפת להם זה רק הכסף והפהר, וככה הם שופטים כל אדם ואדם, והכל אצלם זה זיוף אחד גדול, גם אם הם קוראים לעצמם דתיים. אז ברגע שהוא, שהיה כמותם בדיוק, הרי הוא גם מזויף, גם כל החיים שלו כסף, כי אם הוא היה צדיק, היה אכפת לו מהכסף, יום, יומיים היה כואב לו, והיה אומר, ברוך השם אני נושם, ברוך השם אני רואה, ברוך השם יש לי רגליים, יש לי ילדים טובים, הם לומדים תלמוד תורה, לא זרקו אותם מהישיבה, אישה טובה, אישה תומכת, אני מתפלל, אני לומד, אני נהנה, אני אוכל טוב, ישן, יש לי מיטה, יש לי מכונית, מה אני צריך יותר מזה? אז עלה 15 מיליון. מציאות של האדם, אצבע אחת שווה 15 מיליון, מה? יותר מ-15 מיליון. אם עכשיו יבוא ויגיד לך, אנחנו נקרות לך את היד, וניתן לך 15 מיליון דולר. אתה יכול לתפקד בלי יד? נראה לי אשר זורם. איך אתה יכול לתפקד בלי יד? כל דבר אתה צריך עם היד, לכתוב, לתקתק. אפילו לשירותים אדם לא יוכל ללכת בלי יד. צריך להיות תלוי באיזה מישהו שיסעד אותו, כן? עוזר אישי. עוזר אישי ובושות וויזיונות. על זה צריכים להתפלל יום יום להשם, שלא יביא אותנו לידי חולי. כי ברגע שעוברים משלב ההפסדי ממון לחולי, אין לכם בכלל מושג כמה זה יותר חמור מלהפסיד כסף. אין לכם מושג. כי רוב האנשים שמפסידים כסף, כמעט ואף פעם לא משתנה מצבם. שימו לב. נכון, היה לו 100 מיליון, אז הוא ירד ל-5 מיליון. אבל מצבו פחות או יותר הוא אותו דבר. הוא עדיין נוסע במכונית, עדיין גר בבית. מקסימום, עבר לבית יותר קטן. אז הוא כבר לא גביר הקהילה, אז לא מושיבים אותו על הבמה ליד הרב. בסדר, זה לא סוף העולם, כן? הרי אם יגידו לו, מה אתה מעדיף? שנחזיר לך את הכסף וניקח לך את הילד הקטן שלך? מה היה אומר? השתגעתם? קחו גם את החמש שנשאר. אל תיגעו בילד, לא? אבל איפה תגור? נגור באוהל, בחוף הים. הוא מוכן. מה, הוא יוותר על הילד? רואים שכל דבר אחר, אתם יודעים, יש שיר באנגלית, שכתבו אותו גויים, הם אמרו ולא ידעו כמה הם צודקים. מה השיר? The best thing in life are free. הדברים הכי טובים בחיים הם בחינם. בא לך תינוק, שילמת עליו כסף? לא. אחרי זה זה משהו אחר. אבל לקבל תינוק. אלה שאין להם תינוק. אלה שאין להם תינוק. כמה הם יסכימו לשלם על טיפולים שיהיה להם תינוק? הכל. אה? אם כבר דיברנו על תינוק, בואו נסיים עם סיפור שיביא לכם איזה דמעה או שניים לכבוד שבת, שכתבתי לי אותו ככה פה בראשי פרקים, שאני לא אשכח אותו. אני אספר לכם סיפור, מעשה שהיה, תשמעו טוב, תשמעו טוב, טוב, טוב. בירושלים, הסיפור עכשיו מתרחש בירושלים, שעה 22:00, האירוע ברית יצחק. אתם יודעים מה זה ברית יצחק, לילה לפני הברית של התינוק. הורי התינוק, האבא בן 52, האימא בת 49. התינוק, בן ראשון שנולד להם אחרי שנים רבות של עקרות. 300 אורחים הם הזמינו לברית יצחק. כמה הגיעו? 500. מרוב שהשמועה עברה בעיר שאחרי כל כך הרבה שנים שלא היה להם ילדים, הם פתאום נולד להם ילד בלידה טבעית. אז כולם רצו להשתתף בשמחה. האוכל באמצע האירוע נגמר. הזמינו אוכל ל-300 איש. גם מעל ומעבר. תמיד נוסיפים עוד 50, כן? באו 500, נגמר האוכל. עומד האבא נרגש מול הקהל הגדול. הוא מודה לכולם שבאו לאירוע ואמר ככה, האוכל הגשמי ברוך השם כבר נגמר, אבל תרשו לי לתת לכם אוכל רוחני לכל החיים. כולם
ככה שומעים וכו'. ואז הוא מספר שהוא ואשתו נישאו לפני 25 שנה. ולא נפקדו בילדים מעולם. נבדקו, עברו טיפולים, בדיקות, הפריות, מה לא. שומעים? לפני 10 חודשים חזרו מהמרכז העולמי להפריות בארצות הברית. כאשר הרופאים הרימו ידיים, מה התסכול? הרופאים כולם קבעו, אצלו הכל בסדר. הכל אצלו עובד. שום בעיה אין אצלו, לא בפוריות, לא כלום. אצלה הכל תקין. הכל תקין, רחם, חצוצרות, ביציות, הכל, ביוץ, הכל כמו שעון. 25 שנה אדם יהיה אלפי פעמים עם אשתו ואף פעם לא תכנס להיריון? אם זה לא יד השטן, מה הולך פה? הכל תקין. האבא מספר שכל הטיסה מניו יורק לישראל הם לא החליפו מילה במטוס, רק בחו. הם הגיעו הביתה ומצאו בית מבריק ומצוחצח, כי יש להם מנקה. המנקה נקטה את הבית, ואז לפתע התברר לו הכל. פתאום הוא הבין, תפס את הראש ואומר לאשתו, אני יודע למה אין לנו ילדים. אני יודע למה אין לנו, הכל בגלל המנקה. השעה הייתה 4:00 לפנות בוקר. הוא מגיע לישיבה בה הוא למד ונכנס למשרדי ההנהלה. שומעים? שם הוא פוגש את מנהל הישיבה ושואל על המנקה שושנה. 4:00 בבוקר, יודע, המנהל בא הראשון שם, פותח לפני התפילה. איפה המנקה שושנה? אומרים לו, היא כבר בפנסיה, היא גרה בבת ים. הוא לוקח את אשתו בבוקר, הם נוסעים לביתה, פותחת שושנה את הדלת, אישה זקנה, עברו הרבה, 25 שנה מאז עברו, יותר, 30 שנה. הוא מנסה להזכיר לה את שמו והיא לא זוכרת. תוך כדי שהוא ואשתו בוכים שאין להם ילדים 10 שנים, המנקה נזכרה בו. אומרת לו, עכשיו נזכרתי מי אתה. אתה היית המנהיג של החבורה. המנהיג של החבורה. המנקה הייתה מגיעה כל יום שישי לנקות את בית המדרש ואת החדרים. היא הייתה מביאה איתה את 4 ילדיה הקטנים. הם היו שובבים, לא היה לה איפה לשים אותם, אין לה בייביסיטר. הילדים היו שובבים, אז היא הביאה אותם לישיבה, והם היו מפריעים לתלמידים ללמוד, הם היו לומדים, והילדים היו מסתובבים בין השולחנות. הוא קם, הוא בא למנקה, אומר לה, גברת, זה לא יכול להמשיך ככה. כל יום שישי את מביאה את הילדים האלה להפריע. היא ענתה לו, לי יש צער גידול בנים. אני מאחלת לך שלך לא יהיה צער גידול בנים. והוא תמיד חשב שהיא ברכה אותו. שאתה לא תסבול כמוני, שאתה יהיה לך איפה לשים את הילדים. יהיה לך נני, יהיה לך בייביסיטר, שלא תרגיש מה אני מרגישה, את צריכה להיסחב עם הילדים. שומעים? ואז מה קרה? עכשיו פתאום הוא הבין שבעצם מה שהיא אמרה לו זה היה כללה, לא ברכה. שאתה לא תזכה שיהיה לך צער גידול בנים. כי צער גידול בנים יש לכולם. והוא ואשתו ביקשו מחילה מהמנקה ואמרו שתאמר, דוד בן יצחק, אני מוחלת לך ומברכת אתכם בילדים. 3 פעמים תחזרי על זה. ומיד 10 חודשים אחרי הביקור אצלה, רבותיי, לא יותר ולא פחות, הם חגגו את לידת הילד שנולד בצורה טבעית, לא הפריות, לא 25 שנה הפריות. זה כל כפדה היה כאילו? כפדה של המנקה, מילה שיצא לה באותו רגע מהפה, גזרה עליו כזו גזרה, תראו מה זה. והוא סיים את סיפורו במשפט, כמה מוסר הסכן צריכים ללמוד מזה, לא לפגוע באף אדם. גם אם אתה בטוח שאתה צודק, המנקה הייתה חד הורית, בעלה היה נרקומן ומאמר, הוא נטש אותה, והיא נאלצה לכלכל את עצמה וילדיה לבד, ולא היה לה סידור לילדים, והוא פירש את זה כקמצנות, קמצנות לבייביסיטר, והוא טעה, לא דן אותה לכף זכות,
25 שנה של בכי ואיסורים וסבל ומיליונים של שקלים, הפסדים, טיסות, הפריות, כאבים, בשביל משפט אחד שבן אדם פגע ביהודי. גם על מורה חציפת הפעם. גם עם המורה, עם המורה. יש, היום קיבלתי אימייל על הבוקר. אחד מבלגיה שולח לי אימייל. אומר לי, כבוד הרב, אני מאוד מצטער לשלוח לך את האימייל הזה. אומר לי, תשמע, אני כמה פעמים הזמנתי דיסקים שלך פה בעבר לאנשים באמריקה, הכל עבד. אבל נראה לי שהמערכת שלך לא עובדת כל כך טוב לחוץ לאמריקה. אני הכרתי יהודי אחד כמו גוי גמור, עומד להתחתן עם גויה. התחלתי לדבר איתו, נתתי לו שני דיסקים שלך. הבן אדם התלהב מההרצאות, ביטל את החתונה עם הגויה, התחיל להתקרב לדת, ביקש להזמין את כל ה-50 דיסקים שלך באתר. נתתי לו את האימייל שלך, הוא פנה אליך, אמרת לו כמה עולה המשלוח מניו יורק לבלגיה וכו' והדיסקים. הוא שלח את הכסף, הכסף יצא לו מהחשבון, אתה אמרת לו שהכסף לא הגיע, הוא לא היה, לא רצה להתווכח עכשיו הגיע, לא הגיע, מיד שלח עוד פעם את הכסף. מאז עברו 5 שבועות והוא לא קיבל את הדיסקים, והיום הוא בא אליי ואמר לי, זה הפרצוף של הרבנים, מה הרבנים גונבים את הכסף, שולחים להם כסף והם לא שולחים דיסקים? ואני, כיוון שאני מכיר אותך כבר כמה שנים, אני דן אותך לקו זכות, בטוח שיש לזה הסבר. אני קורא את האימייל, אומר, ריבונו של עולם, איך זה יכול להיות? שלחנו את זה לפני יותר מחודש, את החבילה. מיד עשיתי סרצ' שהבחור של השיפינג שלי, אני רואה זה יצא ב-5 לחודש, שעבר, יוני, היום כמה? 7 ליולי. מעל חודש זה יצא, טראקינג נאמבר, רק שיפינג עלה 50 ומשהו דולר על החבילה. מיד נזכרתי שבלגיה זה מקום ארור. כל מה שאתה שולח לשם, הם לא מביאים את זה לאנשים. אלא אם כן יש שם אינבויס בתוך החבילה. כמה עלה מה שיש שם. אם אין אינבויס, לא נותנים את זה לאנשים. ולא רק זה, גם לא מתקשרים אליהם. נשאר שם 10 שנים. לא אכפת להם. מיד נזכרתי שפעם היה לנו בעיה כזאת, שאנחנו שם מזוזות ותפילין לאיזה צדיק אחד, והוא אמר לי, הוא כבר ידע, אומר לי, כנראה שזה במכס, הלך לשם, אומר לי, שלח לי אינבויס כמה זה עולה, במקום הוא שחרר את זה. ככה זה עובד שם. תוך אולי 20 דקות, הכל התברר. תראו כמה זה מסוכן לא לדון אדם לכף זכות. עכשיו, אם זה ששלח לי היום את האימייל היה אדם טיפש, מה היה? היה מתחיל לכתוב נגדי באינטרנט. אני הייתי תלמיד שלו, שמעתי אותו, אבל הנה, אני עכשיו ראיתי שהוא לוקח כסף ולא משלם. היה יכול להרוס עולמות, להרוס נשמות, מה לא? על איזו שמועה ששמע. כמה צריכים להיזהר לו להיות פזיזים. ועל כל דבר יביא השם במשפט. את הכל יביא השם במשפט. זה הבעיה, שאנשים לא מבינים את זה. זה שלא נענשת עדיין ובשנה הבאה ועוד 5 ועוד 20 שנה, זה לא נמחק מן הספר. את הכל יביא השם במשפט. פה ראינו דוגמה, 25 שנה של איסורים. זה כבר שילם על הטעות שלו. על משפט אחד, 25 שנה איסורים. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. הרי הקדוש ברוך הוא, עכשיו נתן לו בינה להבין איך הוא נזכר אחרי 25 שנה שזה בגלל שושנה המנקה. איך? הוא בא הביתה והבית היה מבריק, והוא פתאום התחיל לחשוב איזה מנקה טובה, והוא מדוכא על זה שעכשיו אמרו לו שהכל בסדר ואין לך ילדים. פתאום הוא קישר ונזכר במנקה שהוא היה ילד. אני אשאל אתכם שאלה, ב-25 שנה שעברו, מה הבית אף פעם לא היה מבריק? אף פעם לא היה שבור שההפריה לא הצליחה וכל מיני דברים, אלא הקדוש ברוך הוא רק הכניס לו את המחשבה הזאת בראש רק אחרי 25 שנה, כי הוא רצה שהוא ישלם
25 שנה איסורים על משפט לאישה שבעלה עזב אותה. הבנתם מה מדובר פה? לכל אלה היפי נפש, העלובים, שממציאים תורה חדשה, ואומרים שאין כזה דבר עונש, והשם רחמן, ואף אחד לא יקבל מה שמגיע לו, תחשבו עוד אלף פעמים, לפני שאתם סתם פולטים סיסמאות. על כל עבירה הכי קטנה, יש איסורים קשים מאוד. מי שעמית, שילמד מסכת גיהנום, שיראה מה קורה שם לרשעים. ומי שחכם, פשוט מאוד, לא יעשה עבירות. לא יעשה עבירות, יילחם בעצמו. ואיך לא עושים עבירות? לומדים הרבה מוסר, שומעים הרבה דרשות. מי שכל יום ישמע דרשה שניים באוטו, אין מציאות שהוא יעשה הרבה עבירות, כמעט בכלל שלא. זה הורג לו את התאווה לגנוב, זה הורג לו את התאווה לנשים, זה הורג לו את התאווה לכבוד, זה הורג, זה הכל, זה אנטיביוטיקה חזקה, הדרשות. שלושה, ארבעה ימים אתה לא שומע דרשה, ירדת לשאול תחתית. תנסו. שלושה ימים אתה לא שומע דרשה, תראה לאיזה שפל אתה מדרדר. בא לך מלצר או מלצרית במסעדה, שלוש פעמים ביקשת משהו, שלוש פעמים הם מתעלמים, לא מביאים, כבר גמרת את האוכל, עוד הוא לא הביא את הפלפל, ולא הביא לך את הכפית שרצית. שלוש פעמים ביקשת. בזמן שלמדת היום תורה, הכל מת השם. אתה לא צועק, אתה לא עושה חילול השם, כלום. כי למדת תורה, יש לך כוחות. יומיים, שלושה לא שמעת? תגיד! מה איזה מין מלצר אתה? מה אתה לא יודע שקודם כל מביאים פה מפיות וצלחות, רק אחר כך מביאים את האוכל? איפה הבוס? הוא קם, כל המסתדה מסתכלת עליו. אקסיוז מי, בוא רגע לפה. איך אתם מעסיקים כזה מלצר? שלוש פעמים ביקשתי ממנו מלח והוא לא מביא. מה זה פה? אני קליינט קבוע, אני לא בא לכאן יותר. תוך דקה מפטרים את המלצר, וכל האנשים אומרים, תראה את הדתיים העלובים האלה, איך הם מתנהגים. חילו לשם. רצח בדם קר, מלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא בשביל מלח עלוב. תאכל ותשתוק, טיפש. אין מלח, תקום בעצמך, תלך תביא, סליחה, אפשר לקחת מכם מלח? סליחה, איפה, תבוא למטבח. שלוש פעמים ביקשת ממנו, כפית. סליחה, אפשר לקבל כפית? כל המהות שלך משתנה. וזה הבן אדם עכשיו איבד את עולמו, לא בגלל שהוא צעק, לא בגלל שעשה חילול השם, בגלל שלא למד תורה. זה השורש. זה גרם לחילול השם, זה גרם לעילבון, זה גרם לכעס, זה גרם להכל. לכן מי ששקוע כל החיים שלו בתורה, שום דבר לא מטריד אותו בכלל. כלום. עלו המניות, ירדו המניות, כלום לא מעניין אותו. האוכל טעים, לא טעים, האישה בישלה ארוחת ערב, לא בישלה, דבר לא מעניין אותו. הוא כל כך שמח בתוך התורה ובחיים שלו, שכל שאר הדברים מתגמדים. למה הדבר דומה? אדם שיש לו עסק שמביא לו מיליון דולר בחודש, פקל, קבוע, הממשלה משלמת, הוא אפילו לא צריך לבדוק. כמו שעון, 30 שנה, נכנס לו מיליון דולר לחשבון. ויש לו עוד שניים, שלושה עסקים קטנים. $2,000 בחודש, $1,000 בחודש, $3,000 בחודש, פעמים הם עולים, פעמים יורדים, ירד $500, זה מזיז לו? למה לא מזיז לו? כי יש לו את המיליון. שלא יהיה לו את המיליון, דולר יזיז לו, דולר. המיליון במשל זה התורה. זה כבר יש לך, אז השאר זה שטויות הכל. הכל שטויות. בעזרת השם שיהיה לכם שבת שלום, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.